רשת א', כל ישראל. הצגה שנייה ממבחר התסקיטים של כל ישראל, עורכת לשידור רעיה אדמוני. שלום מאזינות, שלום מאזינים, שלום לטכנאית שלנו ליטל שרף. היום אנחנו פותחים בסדרה של שלושה המשכים לתסקית אחד, שמו יריד ההבלים. היום הפרק הראשון, הוא הוקלט ביולי 1977. יריד ההבלים, רומן ללא גיבור, מאת ויליאם תקרי. עיבוד ובימוי מיכאל אוהד. משתתפים, חנה מרון, אבנר חזקיהו, זהרירה חריפאי, יוסי גרבר, בתיה ברק, אברהם בן יוסף, אלישבע מיכאלי, אריאל פורמן, אילן דר ואסתר גרינברג. פרק ראשון, אינני מלאך. בבוקר אביב נאה, השמש זרחה, הציפורים צייצו, בוני, כפי שקוראים בני המילה קיסר נפוליון, כבר חזר מרוסיה, ובריטניה משלה בימים באים מפריע. בבוקר נאה זה, נפתחו שערי הברזל המובילים אל גן האקדמיה לבנות טובים שבהנהלת העלמה פינקרטון. מרכבת משפחת סדלי על שני סוסיה השמנים ורק הבא החצוף, באה להחזיר את הבת היקרה הביתה. כמה זמן הלילה נתים כאן? מסיים מוכנה? מוכנה, ג'ון, מוכנה. אני אורזת מאז 4 בבוקר. בואי, בקי. השבח לאל. סוף סוף נמלט מן הלול הזה. הנה מיס פינקרטון באה להיפרד מאיתנו. או, מיס פינקרטון. היי, שלום, אמיליה חביבתי. מעולם לא יצא מן האקדמיה שלי תלמידה שקדנית ממך או צייתנית ממך. ברכות כולנו, המחנכות והתלמידות, מלוות אותך בדרכך לחיים. דרשי בשלום ממך הכבודה, ומצרי מעטפה זו לאביך היקר. היא מכילה את החשבון. אשר לך, בקי, רבקה שרפ, אלייך אני מדברת. אליי? אמי שלנו בטוב ליבה הזמינה אותך לבלות מספר ימים בבית הוריה בחיקר אסל. לא ימים מיס פינקרטון, שבועות ואולי חודשים. הייתי רוצה להחזיק את בקי לא יותר מעשרה ימים מקסימום, אמיליה. אפשר שאינך יודעת, אך אביה המנוח של ידידתך רבקה היה מורה לציור באקדמיה שלנו. אם כי בא לשיעורים שיקור כלות, נעניתי לבקשתו של האיש החולה ואספתי את ביתו לביתי חינם אין כסף. חינם. עד שהסתבר לי שהתפוח אינו נופל רחוק מהעץ. אבא היה גאון. ואימך. לא זו בלבד שנולדה בצרפת, גם רקדנית באופרה הייתה. עם זאת עליי להודות שלבקי כישרונות מסוימים לשפות ולמוזיקה. משום כך המלצתי על היתומה המסכנה שלנו לפני סר פיט קרולי. סוכם שתיכנס לתפקידה החדש כמחנכת נרדותיו בעוד 10 ימים בדיוק. זה הכל. לדרך, רכב. רגע אחד, רכב. היתומה המסכנה מודה לך מקרב לב, מיס פינקרטון. קיבלת אותי לאקדמיה שלך חינם אין כסף. אני מודה לך. אכלתי שיערים במטבח שלך, והכנסתי לך לירה על כל שילינג שרוצית עליי. הכרחת אותי ללמד את התלמידות שלך פסנתר וצרפתית, שפה שאינך מבינה רבקה. בה אף מילה. נספה, מדמואזל פינקרטון. אבל... זה יישאר סוד בין שתינו.
בלילות הייתי חולמת ששוב אני בעליית הגג של אבא, רוקדת לפני ידידה ועליזים. כל אימך הוא המדבר מתוך גרונך. ואז התעוררתי, ושוב אני בין אבזות פתיות ובתולות סקיינות. בתולות? וואי, מדמואזל. נחש, נחש גידלתי בין שדי. מה פתאום? לך אין שדי? עשינו עסק, נכון? השגת לי משרה? ועכשיו אני חופשייה. חופשייה! ככה תדבר חניכה אל המנהלת שלה? שכחת? ברגע זה חדלתי להיות חניכה. ויב לליברטה! הצלף בסוסים רכב! ויב לפרנס! ויב לאופרר! ויב בונאפאר! זה היה טוב. רבקה, רבקה, מילים איומות כאלה מפיך. ועוד אל מיס פינקרטון הטובה. בוא שיבי יקלמי. על שאמרתי את האמת? אינני מלאך. אני משתמשת בציפורניי כי אני לבדי בעולם. ומה עליי, רבקה? אני אוהבת אותך כאילו היית אחותי. כן, אבל לך יש הורים. המפנקים אותך, נותנים לך את הכל. ולי השאיר אבי המסכן שתי חציות בסך הכל. כמו כן, יש לך אח בהודו הרחוקה. ג'וס? לא סיפרתי לך שהוא חזר הביתה? מחר תראי אותו בנשף הריקודים בביתנו. הוא עשיר, נכון? כל מי שחוזר מהודו עשיר. אמא אומרת שהוא מסתכר יפה. וגיסתך? היא יפה? פתאום. ג'וס הוא רווק. רווק? לשם מה, חמודותיי, שולחת אתכן עם חן הטובה אל מיס פינקרטון, שם אתם עומדות סונטה לפסנתר, שני שירים ולפחות קטע אחד לנבל. וכשאתן שוות הבית המלומדות ומעולפות, לשם מה מעמידה אמא את הבית על הראש ומבזבזת רבע מהכנסתו השנתית של אבא על נשפיית ריקודים מפוארת? מתוך רצון אז לראות צעירים וצעירות שמחים בנוריהם ומחוללים זו בזרועות אף של זה. הבלים, אמא מנסה להשיא את ביתה יקרה בהקדם האפשרי. לפחות אחת המוכנה לגלות את האמת. והואילו לבקי המסכנה שלנו אין אמא שתערוך עבורה נשף, עליה להזמין את עצמה. ייתכן, גבירותיי ורבותיי, שלא תפגשו גיבור בסיפוריי, אך הגיבורה שלנו שקולה כנגד חצי תריסר גנרלים. אני כל כך מתרגשת, אמיליה. הנשף הראשון שלי. שימי ידך על ליבי. כאן, כאן. את מרגישה איך הוא עולה? זה רק נדמה לך. בואי, בקי, ג'וס אינו טורף נערות. הוא בורח מפניהן. רואה? שם הוא עומד. הלו, ג'וס? איפה? הראי לי. זה עם השפה? לא. זהו מיסטר אוסבור. אני יודעת. הקצין שלך, ג'וס. ובכן... זה במגפיים ובחזייה הפרחונית. ג'וס המסכן שלי, הקרס מטרידה אותו, אבל הוא כל כך אוהב לאכול, ותמיד הוא לובש חזיות צרות מדי ודווקא פרחוניות. איזה בחור מקסים. ברצינות? מיד אספר לו. ג'וס! לא, אמי. ג'וס, זוהי הטובה בידידותיי. רבקה שרפ. הלו, אמי. איך בחוץ בישולת? גשם זילפות, מה? עליי להיות שקטה ולהיות מעוניינת בהודו. תראו אותו מסמיק. ג'וס ידידינו במחיצת יעלות אחר. שמע, נאוז, בואו... שומע, סגי, מה יש? כועס? לונדון נמסע עליך? לשרוק לפיל כדי שישיבך לקלקוטה? מה? יש פילים בקלקוטה? בקלקוטה, מיס שרפ, יש הכל. פילים, נמרים ויהלומים אמיתיים, כל אחד בגודל אגרוף. גישי הנה, אמי, ותני לי להזין בך את עיניי.
מה אתה אומר, ג'וס? הילדונת שלי גדלה, גם יפתה. או, ג'ורג', תמיד אתה מתלוצץ. שומעים? ולס, ולס, או ולס, אני מתה לרקוד ולס, אני... מיס שרב. כן, מיסטר סדלי. האם תרקידי איתי ולס? כמובן. וכשנרקוד, תספר לי על הודו. תראו אותו. ג'וס סדלי רוקד. הידידה הקטנה שלך מחוללת ניסים. אל תצחק, ג'ורג'. רבקה יתומה ואני רוצה שתהיה מאושרת. אומרים שאביה היה מורה לציור. והיא מה? מחנכת או משהו כזה? מה את מנסה לעשות, אמי? להכניס גיסה לביתך? אני, כפי שאת רואה אותי, משרב, נכה ומלל, אדם ידוע חולי. או, מסתסד לי. וזו הסיבה שלא זכיתי עד כה לקחת חלק במאבקנו הלאומי בפונופרטה. אני מתקיים על דיאטה של גלולות וטיפות, והרופא שלי בא לבקר אותי מדי יום ביומו. או, מסתסד לי, לו רק יכולתי לשרת אותך, לטפל בך. הבית... הנה אחותך מסתודדת עם האביר שלה. הם התחתנו ביום שג'ורג' יעלה בדרגה. בן חיל ג'ורג'. ואחותך היא היצור המקסים ביותר בעולם. אשרי הגבר שיזכה בידה. ועכשיו ספר לי על הודו. כבר ראית פעם רג'ה אמיתי? בוואלס השני כבר קרא לי מותק. ג'וס הביישן שלי. ארבע פעמים, ובכל פעם לחץ את ידי. פעמיים דרך לי על הרגל. ואחר כך? קרא למלצר, והזמין קד עם פונש צרפתי. הוא זקוק לעידוד הביישן המסכן. אוי, הנה הוא בא. אדום ומאושר. משר מותק. איזה פונש. איזה פונש. בכל בומביי לא תשיגי. פונש משובח כזה. בומביי, סירות שטות על פני נהר הגנגס. הטאג' מהל לאור הירח. ואם תרשי לי, משאר פנותק, אזמין אותך לציד נמרים. נמרים? או לא, לא, מסתסד לי. הבטח לי שלעולם לא תסכן את חייך בספורט מסוכן כל כך. למענך, משאר עד חצי המלכות. מספיק שתית, הבחורי. עוד לגימונת, ג'ורג'. עזוב, גם כך אינך יכול לעמוד על רגליך. אמור שלום לגברות. המרכבה שלך ממתינה למטה. אתה הולך לישון. מי רוצה לישון? אני נשאר. אתה בא איתי עכשיו. שמעת? חבית נפוחה. ממי, מי שר מותק? מפרידים בינינו. היא אוהבת אותי, ג'ורג' בחורי. לא ראית את הדמעות בעיניה? שברתי את ליבה הקטן. אני הולך להוציא את הארכיבישוף מקנטרברי ממטתו. הוא חייב להשיא אותנו עוד הלילה. התנחמי, בקי. מחר בבוקר יחזור אלייך על ברכיו. איך למדנו אצל מיס פינקרטון? אזק המוות אהבה. אך הפונץ' אז ממנה. למחרת בבוקר... הראש. הכבד. דוקטור. סוף סוף התעוררת, בחורים. אתה אוזבום. כל הלילה לא עצמתי עין. אני באתי בצהריים ומצאתי אותך נוחר. שתי כוסות הרומיו ויוקל לך. למי אתה קורא רומיו? ומי הזמין את הרכב לדוקרב בשום שפגע בכבוד היפה בנשים? זה מה שעשיתי. כן, כשכבוד נערתי נפגע כולי אש להבה. מי פצח בשיר מזמור לכבוד משמע רוזאורה, רבקה? מידידתה הקטנה של אחותך.
מיס שרפ מותק, את תצאי איתי לצד נמרים. עוד סודה? לא אכפת לי אם העולם כולו צוחק לקרס הנפוחה שלך, למחלות המדומות שלך ולחזיות הפרחוניות שלך, מיסטר ג'וס סדלי. אך לי לא יצחקו. האם תניח לכל פרחחית שרק יצאה מבית ספרה להעלותך ברצ'תה? מה אני יכול לעשות, ג'ורש? הפעולותה אוהבת אותי. לא אותך, ג'וס, את המיליונים המדומים שלך היא אוהבת. מתי תתבגר ותסתכל בראי? עוד ג'וש. עוד סודה. מקומה של המחנכת אצל חניכותיה. בתור גיסך הייתי מעדיף בת טובים על הרפתקנית. משפחתך מפוקפקת למדי גם בלי התוספת הזאת. אני יודע למה אתה צועק עליי, ג'ורג'. סוף סוף לא הבטחתי לה שום דבר. אם ש... או, בקי מותק. או, חבל שלא ראית את המחזר החדש שלך הבוקר, מיס שרפ. מייבב בחלוק הפרחוני שלו, מתגלגל על הספה ומראה את הלשון לרופא. או, ג'ורג', ספר מה אמר הרופא. מה שהוא קרא, הוא הפחיד לי את ג'וס. בוכה כמו אישה בהיריון. הראש, הכבד. צחק לך, צחק, מיסטר אוסבורן. אין כאן מי שיגן עליי. והוא לא יבוא. לא שמעת, אמי, הוא אינו מסוגל לעמוד על רגליו. אבל... מכתב שלח לך. אמי יקירה, אני מרותק למיטתי, משום כך אין באפשרותי לבוא אלייך. לשחלים אשוב להודו. או, לא! מסרי את ברכותיי למיס שרפ היקרה. אלף סליחות על התנהגותי המבישה בליל אמש. אוזניי לא שמעו מה שפי דיבר. אחיך ג'וס. קחי את המטפחת שלי, אמי. מי שרגילה לפרוץ בדמעות בכל הזדמנות חייבת להצטייד במטפחת. מסרי את ברכותיי למיסטר ג'וס האביר, ויעצי לו להינזר בעתיד מן הפונש הצרפתי. רכב! לאחוזת קווינס קרולי. ותכתבי לי פעמיים בשבוע. בלאו אחי הייתי משתעממת עד מוות כאשתו של ההיפוכונדר ההודי הזה. אמר השואל לענבים. לבחיינית הקטנה הזאת יש 10,000 לשנה וחתן בן טובים. אם כי הגזרה שלי היא טובה משלה. בקי איננה רוכשת טינה לבחיינית הקטנה, ובכל זאת... שתתפוצץ! פיט ברון קרולי. אלמן. מעניין. האם הוא עונד כוכב בדש מעילו? אולי מותר רק ללורדים לענות כוכבים. סר פיט וליידי רבקה קרולי. ובעצם, למה לא? של סר פיט קרולי? עוד איך? אז תן קפיצה, סבא, ותוריד את המזרדות מן הגג. תן קפיצה בעצמך. מה איתך? אם אני אראה את המוסרות מידיי, ישתרלו לי הסוסים. בוא, תן יד. הגברת הקטנה, תקני לך כוס בירה. מה זה? הגברת קטנה הבאת לנו? קח את הסל ואת הצעיף שלי, והואל בטובך לפתוח לפניי את דלת הקרקרה. ואשר לך, ג'ון, עוד הערב אכתוב לי דידתי אמיליה ואודיע לה על התנהגותך המבישה. אז מה את מחכה?
שכחת משהו בקרקרה? אולי אחת מן השמאלות והקוראים שהבטיחה מיס אמי לקלטי? מקווה שעלמו אותך, מיס. סגור את הדלת, סבא. בשביל זו לא כדאי לך להתאמץ. טובה, לא תצמח לך ממנה. את חייבת לי שני פני בשביל בירה, מיס. קח פני וחדל לבלבל את המוח. לב רחב ויד נדיבה, זה מה שאני אוהב. רוצה לגימה מן הבירה שלי, מיס? אינני צמאה. בא לך לטעום מן הגבינה שלי? אינני רעבה. מצוין. נשמור את הגבינה לארוחת הבוקר. איך אתה פשטי דנת שלי. הסר ממני את לפך המזוהמות. איפה סר פיט קרולי? סר פיט? יש לי הפתעה בשבילך. אני הוא סר פיט קרולי. אתה ברון? ואתה הורדת בשבילי את המזוודה מן הקרקרה. וגם דמי שתייה ביקשת. חן חן על דמי השתייה משוב. הנה, הגענו. זה החדר שלך. אני משוכנע שתרגישי בו כמו בבית, מיטה רכה או רחבה. לידי קרולי רעייתי מנוחת העדן מתה בה לפני שנה. חלומות מתוקים. בעוד שאת רוקדת עם הקצין המסור שלך, אמיליה, מתוקתי, יושבת רבקה המסכנה שלך בביתו של סר פיט קרולי. בחצר מייללים כלבי הדם, כי סר פיט פוחד מגנבים. אוי, יקירתי, הוא אינו דומה לברונים שעליהם קראנו אצל מיס פינקרטון. הוא נמוך וקרח, מאשן מקטרת מסריחה, ומבשל לעצמו את ארוחת הערב במחוות. והיית צריכה לשמוע אותו מדבר. מיס פינקרטון הייתה מתעלפת במקום. מה לעשות, יקירתי? מחנכות מסכנות חייבות להישמר בלשונן, בעוד שלברונים עשירים... מי שם? הביתי אין מדליקים נרות אחרי 11 בלילה, מיס שופ. מעריבה לי על יצואך בשתידנת שלי. אם אינך רוצה שיבוא להחרים את הנר שלך בכל לילה, מוטב שתיכנסי למיטה לפני 11. חדשות, אמיליה יקירתי, חדשות גדולות ונפלאות. האלמה קרולי עומדת לערוך לנו ביקור. האלמה קרולי על סוסיה השמנים, משרתיה השמנים וכלבלבה השמן. מה אינך יודעת מי זאת האלמה קרולי? היא אחותו הבחירה של מעסיקי היקר סר פיט, בת מאה לפחות, ומצטיינת בתכונה נדירה שרכשה לה את לב כל יושבי אחוזת קווינס קרולי. יש לה 70,000 במזומנים וריבית של 5% מ-70,000, זה מגיע ל... נו, לא חשוב. מכל מקום, סר פיט מקבל את אחותו בזרועות פתוחות. לכל השיטים. מטילדה חייבת להוריש לי את מחצית כספה. לך אשמי זקן, לי. וזה, יקירתי, היה קפטן רודון, בנו של מעסיקי. גובהו של הקפטן 6 רגל. הוא מקלל בבס בריטון ומבזבז כספים על ימין ועל שמאל. כל הנשים משתגעות אחריו, כולל הדודה העשירה מלונדון. זו פורעת בקביעות את חובותיו של הקפטן, ואילו הוא... חיי, מיס שופ, את שיחה גזעית. או, קפטן קרולי, אתה שובב. קצינים בני טובים אינם זקוקים לשכל, כל זמן שיש להם דודה עשירה. להבעיר את האש בחדרה של מיס קרולי.
חדרי שלי קר כמו קרח. הדגים מלונדון כבר הגיעו? הל עם הפורט. מטילדה רגילה לשתות שמפניה אחרי הארוחה. כשמטילדה יושבת בלונדון, אנחנו מתקיימים על רגל קרושה ובירה מימית. אך, מדוע אין הדודה מטילדה מאמצת אותי לבד? עוד חזון למועד, ידידיי, עוד חזון למועד. מה פירוש מיס שרפ לא תסב איתנו לשולחן? אני עומדת על כך שמיס שרפ תשב לצידי. מה אם לא יספיק המקום ליד השולחן? אז נשלח לך את הארוחה שלך על מגש לחדרך. הנה היא מביאה רבקה שלנו את הקרית שלי. רודון? כן, דודה מטילדה. אתה תהיה האביר שלי, רודון. הב לי את זרועך. קית? כן, מטילדה? אתה תישא את השמיכות שלי. רבותיי, לשולחן. עוד כוסית שמפניה פית. מיד, מיד, מטילדה. צלי השפן נמס על הלשון והרוטב. מה שם הטבח שלך, פית? אולי אזמין אותו אליי ללונדון. חבל שכישרון כשלו יתבזבז בכפר. תודה. בביתי שבעיר, שרף יקירה מטפלת ביבת לוויה ותיקה ובריגס שמה. ממש תענוג לראות איך בריגס הטובה רוקדת לצלילי חלילי. אך כשאני יוצאת לכפר, נשארת בריגס בבית, ופית אחי רוקד במקומה. לחיים, שרף. זו כוס השמפניה השביעית. ואל תשכח גם כוסית שרי ברנדי לגמה, ובקפה בקשה כפית קרסאו. היא לא תחזיק מעמד, רודון בחורי, מוכן להתערב? מטילדה תצנח עוד השנה. הסתכלי בעיניו הקורנות שרף יקירתי, הוא כבר רואה אותי בבית העלמין. אך אני אינני נחפזת לפרוש מעמק בחזה, יש לי פנאי. ולפי שעה את יכולה למזוג לי עוד ספל קפה. שלוש חתיכות סוכר בבקשה. ומה דעתך אם אקח אותך איתי ללונדון? מובן שלא אוכל להרקיד אותך כפי שאני מרקידה את בריגס המסכנה שלי. את פיקחית מדי. הנה היא פיקחית פית! מה? כן, מטילדה בהחלט פיקחית מאין כמוה. הילדונת שקולה כנגד כל בעלי האחוזה במחוז, אני אומרת לך. מה טעם בהבדלי המעמדות? כפי שידידי הטוב וולטר היה אומר. לא סיפרו לך שוולטר חיזר אחריי בימי נעוריי? הפילוסוף הגדול העריץ את היופי על כל התגלמויותיו, ואני הייתי יפה. אך, שרף יקירתי, את פנינה. לו היו מחלקים במדינתנו תוארים לפי כישרונות, הייתי ממנה אותך לדוכסית. לא, אין לי חפץ בדוכסיות. האם לא הסכמנו לבטל את כל התוארים? האש דועכת באחת, תואילי להוסיף פחמים. תודה יקירתי, ועכשיו שבי לצידי ועזרי לי להשמיץ את מכרנו המשותפים. היודעת את? איזה הוא המופלא במעשיו של לורד נלסון המסכן. הוא היה מוכן להקריב את הקריירה שלו למען אישה. אני ממש מתמוגגת כשאיזה לורד מתחתן עם מוכרת פרחים, או כשבחור חסר אמצעים חוטף לו איזו יורשת. כבר אמרתי לרודון שלנו שגם עליו לחטוף מישהי. מישהי עשירה או מישהי ענייה? מיליונרית. ומה חשבת? לרודון אין פרוטה פרט למענק שהוא מקבל ממני. אבל יש לו שכל. למי? לרודון? זה חושב רק על הגדוד שלו ועל הסוס שלו ועל הקלפים שלו. מי זה מאשר כאן סיגר מסריח? רודון קרוני החוצה! שכחת שאינני סובלת את צחנת הסיגרים שלך.
אוח, שרפ יקירתי, תואי לי ללוות את בן אחי הסורר לחדר הסמוך. ובאותה הזדמנות, ודאי לא תתנגדי להנעים לאישה זקנה כמוני את שעות המנוחה וכמה נעימות קלות. נו, לכו ילדים, לכו. נגני משהו מרגיע, שרפ, משהו של מוצרד. פית, אתה נשאר ומשחק איתי בפיקה. אבל מה תלדה, בכל פעם שאנחנו משחקים בקלפים, את מנצחת. בדיוק כך, תן לי את הקלפים, עכשיו שים את כספך על השולחן. שומע אותה? זו, תכניס את שניכם לכיס, אותך ואת בנך גם יחד. מה יפים הכוכבים, קפטן קרולי? הכוכבים השתים בתחלת הרקיע ומציצים אלינו מבעד לחלון. בדיוק כך, מישאפ. בדיוק כך. אני מקווה שריח הסיגר שלי אינו מטריד אותך, מישאפ. אני אינני בתולה סקנה, קפטן. אני אוהבת גבר המגדל שפם ומעשן סיגר. מישאפ. תוציא את ה... מן השרוול, פית קרולי, ראיתי אותך. נחי ראשי, מטילדה, את הוזה בהקיץ. אתה תשלם, שלם, תשלם. אני מכירה את התחבולות שלך, פית קרולי. איזו משפחה. דודה מטילדה עוד תקבור את כולנו. ואשר לזקן שלי, משרפ. כן, קפטן קרולי? אתמול ראיתי אותו צובט אתך בלחייך. כן. ספית מחבב אותי. היזהרי מן השואל הזקן, משרפ. זה כל מה שאני יכול להגיד לך. אינך הראשונה ולא ה... חושב שאינני מסוגלת להגן על כבודי, קפטן קרולי? אני נצר למשפחת מומורנסי. אבי סבי שרת בחצרו של לואי ה-14. מי זה החליט שבית מומורנסי נחות בדרגה מבית קרולי? או, משרפ, לא התכוונתי לרגע ש... מטילדה! מה אמרתי לך רוד? בחורי, עוד לפני רגע קיללה אותי, הוא פשטה את אורי, ולפתע היא פליטה הנחה וצנחה מן הכיסא. איפה היא מחזיקה את המפתחות שלה? זהירות, ספית, היא שומעת אותך. מטילדה! תודה. הביתה, אני רוצה הביתה. רבקה, הרי לא... אל דאגה, מיס קרולי. לא אעזוב אותך. מטילדה המסכנה שלי, כל כך חולה ולי אסור אפילו ללטף את ידה, לשים תחבושת קרה על מצחה, לתת לה את הטיפות שלה. שתי כוס פורט, מיס בריגס, ויוקל לך. כיצד אשתה, וידידתי כל כך חולה ומסרבת לראות אותי. ואולי אוכל לפתות אותך בכנף תרנגולת? הנחמי, מיס בריגס. ידידתך איננה חולה אנושה. היא פשוט זללה יותר מדי. וזה עלול להיות מסוכן בגילה. את רוצה מלפפון חמוץ? אבל מדוע היא מסרבת לראות אותי? או, מטילדה, מטילדה, וזאת אחרי 23 שנה? ככה תנהגי בארבלה שלה. קחי מטפחת, ארבלה המסכנה שלי. זהו. אין זה תענוג גדול כל כך לשמור ליד מיטתה מדי לילה בלילה. ואני שמרתי ליד מיטה יקרה הזאת במשך עשרות בשנים, ועכשיו... ועכשיו מעדיפה מטילדה שלך מטפלת אחרת. כל חולה והשיגונות שלו. ואת פי החולים אסור להמרות. אך,
אל דאגה, בעוד שבועיים תקום הדודה מטילדה על רגליה, ואני אשוב כלעומת שבאתי. לעולם, לעולם לא. לעולם לא מה, מיס בריגס? היא לא תחלים לעולם, או שאני לא אסתלק לעולם? אוח, תני לי את ידך, הבה נהיה ידידות. משאפ. זהו הקפטן. או, אתה עוזר סרפית. לא ציפינו לך. אחותך שוכבת חולה. לא באתי לראות את אחותי. באתי לשוחח איתך, מיס בקי. מיס בריגס, את תסלחי לנו. אני הולכת. אינני רגילה לשעות במקום שאינני רצויה. אבזה. מיס בקי, הגש ישר לעניין. כדרכי. אני רוצה שתשובי לקווינס קרולי. אני מתכוננת לשוב, סרפית. ביום שמיס קרולי תשוב לאיתנה. זה מה שאמרת לפני שבועיים. את נאחזת באחותי בגלל 70,000 שלה, והיא תנצל אותך ותשליך אותך כמו נעל בלה. אני זקוק לך, בקי. רק אחרי שעזבת, הבנתי עד כמה אני זקוק לך. וכל הרוחות את חייבת לשוב. חייבת? אינני יכול להסתדר בלעדייך. לא במטבח ולא בחשבונות. בבקשה ממך, יקירתי, שובי אליי. לשוב בתור מה, סר פיט? שובי כליידי קרולי, או אם רצונך בכך, שובי בתור אשתי, אם זה מספק אותך. כמוני כמטילדה, בני קרולי מצפצפים על הבדלי המעמדות. את היא ברונית למופת. את תבואי, בקי. או, ספית. אמרי כן, בקי. אני זקן, אבל עוד כוחי במותניי. אחזיק מעמד עוד 20 שנה, לפחות. תהי מאושרת אצלי, בקי. ארשום את האחוזה על שמך. את תשלטי בכיפה. את היא בעלת הבית. אוח, בקי, בקי. או, ספית, סלח לי. אבל איחרת את המועד. אני כבר נשואה. נשואה? פטפוטים. מי היה מוכן לקחת אותך בלי שיניק משלך? נשואה, נשואה. או, סרפית, אל נא תחשוב אותי לכפויה טובה. נדיבות לבך היא שהוציאה ממני את סודי. הרשה לי לשוב איתך לכפר, סר. הרשה לי לשמור עליך בנאמנות, כאז כן אתה. ברנה שזר אותך להנחות, אה? אינני יכולה להיות אשתך, סרפית. הרשה לי לפחות להיות ביתך. אמרו לי שהג'נטלמן קורא על הרגלי הגברת. בריגס החליפה את היוצרות כדרכה. הגברת היא הקוראת. אל תגלה את סודי. הודיתי לסרפית על הכבוד הגדול שעשה עמדי, ואמרתי לו שלא אוכל להיות ליידי קרולי. בריגס, היא סרבה. סרבה? למה את ממתינה, מיס שרפ? שהנסיך מווילס יתגרש ויבקש את ידך? ואפשר שמשפחת קרולי איננה טובה די צורכה בשבילך? אני קילפו אותה, מטילדה. הנה קרואה שהיא על סף התעלפות. קחי אותי בקי, או אל תקחי אותי, אחת אלי. תמיד אשאר ידידך, פשטיטונת שלי. וביתי פתוח לפנייך תמיד. לילה טוב. ואני לא ארשה לך לצאת מכאן. שבריגס תבקר אצל קרוביה, אינני מתנגדת. אך את, שרפ, יקירתי, חייבת להישאר כאן ולטפל בזקנה החולה. לשירותך תמיד, מיס קרולי. ועכשיו גלי לי את סודך. את לא היית מסרבת לאחי, אלמלא היה גבר אחר מעורב בפרשה. האם בגד בך, שרפ? אגלי הכל, תני לי לנחם אותך. ומיס קרולי, את כל כך טובה אליי. את ידידתי האחת והיחידה. המותר לי לקרוא לך בשם ידידה? מותר, יקירתי, מותר. ואת תבטיחי לאהוב אותי תמיד? יקרה אשר יקרה? מבטיחה. ובכן, ובכן. מחר. מחר אגלה הכל. ואת לא תכעסי? ולא תגרשי אותי מעל פנייך? וכי אין לי לב, חמדתי. אני אוהבת אותך כאילו היית ביתי. זהו. ועכשיו, לכי לנוח. זה היה יום מרגש ביותר.
תני לי את זרועך, בריגס. נו, מה יש כאן לבכות? בקי הקטנה והמאוהבת. אבזה. מובן שאת היית מקבלת את הצעתו של סר פיט בשמחה ובססון, אה? לכבוד היה לי להיות גיסתה של מיס קרולי. שמרני האל, אבל בקי. מבקי היינו יכולים לעשות לידי קרולי לגמרי לא רעה. יש לה יותר שכל בזרת משיש לך בריגס בראש המנופח שלך. והמשפחה שלה. שערת בשרו של המרקי מומרנסי. אפשר לראות זאת בהילוכה. אם כי אישית אני מצפצפת על כל הייחוס האריסטוקרטי הזה. בריגס, יש לי רעיון. כן, מיס קרולי. לכי אחריה. גלי מיהו הבחור, ואני אפתח לו חנות או שאזמין אצלו את הפורטרט שלי. ליבי אומר לי שהוא צייר, כמו אביה. נערוך להם חתונה, את תיסי את שובל סמלתה של הקלה, ואני, מי יודע, אולי העניק לה נדוניה. לילה טוב, בריגס. אמרי לבקי שתגיש לי ביסקוויטים עם השוקולדה החמה לארוחת הבוקר. מחמדי אשר יגורתי בא לי. קצתו של סודי כבר יצא. לא תאמין, סור פיט בא לכאן הבוקר כדי לבקש את ידי. תאר לעצמך, הייתי יכולה להיות לידי קרולי, עם קרקרה ואחוזה, בית בעיר ותא באופרה. הייתי יכולה להיות אמו של מישהו במקום להיות... אך למה לבזבז מילים לריק? סור פיט יודע שאני נשואה, אך אינו יודע למי. משום כך אינו כועס לפי שעה. דודה מטילדה מתקשה להבין מדוע סירבתי לו. ברור שתזדעזע כמעה כשתשמע את החדשות מחר בבוקר. אך היא משתגעת אחריך, פרחח בגודל שכמותך. משום כך תסלח לך גם הפעם. אתה תפרוש מן הגדוד הגואלי שלך? תניח למשחקי המזל ולהימורים, ודודה מטילדה תוריש לנו את כספה. אהיה אצלך בעוד שעתיים. נשיקות, בקי. מה אומר ומה אדבר? הגיבורה שלנו עושה טעות, זה ברור. אך אם כולנו היינו מתחתנים רק לפי כללי ההיגיון, היה כדור הארץ מתרוקן מהר מאוד מיושביו. אני רוצה את רבקה, רבקה לפחות עליזה, אמרי לה שתעלה אליי מיד. או, מיס קרולי, אינני יכולה, מיס שרפ נעלמה. נעלמה? לא ייתכן, מי יכין את השוקולדה שלי? היא השאירה מכתב פרידה על הקרית שלה. מכתב? היה מכתב, הראי לי את המכתב. או, מיס קרולי, אינני מעיזה, רבקה התחתנה. בלי להיוועץ בתחילה? איך היא מעיזה? עם אחד מבני משפחתך. מה את מנסה לעשות? להוציא אותי מדעתי? רק אתמול סרבה לסר פיט. לא לסר פיט, גבירתי. רבקה ניסה לקפטן קרולי. לרוטון. רבקה? מחנכת חסרת פרוטה לרודון שלי? צאי מביתי, אבזה קטיה, אלייך אני מדברת, בריגס מטומטמת שכמתה, ידך בתנוניה הזאת, את עזרת לצידם, עוד כיווית שמחוק את שמו מצוואתי ואשאיר לך הכל אחורה, אבל את היית בחשבון, ותעשיתי לילל לכל השלדים. איפה בקי? איפה המזוודות שלה?
היא חוזרת אליי עוד הבוקר. אה, פיט, פיט. לא שמעת את החדשות, סר פיט? מיס שרפ נישאה בסתר. מה זה משנה? עוזב אותה, לא? אמרי לה שתרד, אין לי פנאי לחכות. ליבה של מיס קרולי כמעט ונשבר בקרבה כשנודע לה שבן אחיה האהוב, קפטן רודון, התחתן עם ביתו של מורה לציור. עם רודון, את אומרת? מה, ברצינות? עם בני? אפשר שאביה היה מורה לציור, אך אמה הייתה נכדתו של המרקי מומורנסי. שטויות, מטילה! קיבלתי את הפרטים שלה מפינקרטון הזקנה. אמא הייתה רקדנית באופרה. באופרה? ומה אם לא תתפייס? אל תדאג, דוב שלי. בקי הקטנה תבנה לך קריירה במו ידיה האנוגות. ותפסיק לעשן את הסיגר המסריח הזה. אבל היא תמיד אמרת שאת אוהבת את הריח שלו. זה היה בתקופת המבחן שלי, מותק. ועכשיו שב וכתוב מכתב התנצלות לדודה מטילדה. נעשה ונשמע, בק. ברייטון יום חמישי, דודתי היקרה... לפני צייתי להילחם בקיסר צרפת. קיסר צרפת? איזה ראש בעיניים שלי, בקי, עם ראש כשלך היית יכולה להיות גנרל או הארכיבישוף מקנטרברי. התחתנתי עם ביתו של צייר, אך אינני מתבייש בזיווג. חי ראשי שאינני מתבייש. תן לראות איך כתבת זיווג, דובון שלי. כמובן. שתי שגיאות במילה אחת. חלקי את נכסייך כתוב בעינייך, דודתי היקרה. לעולם לא אבוא אלייך בטענות. אותך אני אוהב, ולא את כספך. ולא את כספך. וכל רצוני הוא להשלים איתך לפני עוזבי את אנגליה, בדרך שתהיה אולי דרכי האחרונה. אולי דרכי האחרונה. מדוע האחרונה, בקי? שתהיה אולי דרכי האחרונה. אינך רואה בזל כמותך שאין זה סגנונו של רודון. הוא אינו מסוגל לכתוב מכתב בלי לבקש כסף. מחשפה הקטנה רבקה הכתיבה אותו מילה במילה. ובעצם מדוע שלא ישעשע אותי בן אחי לעת זקנה? כתבי לו בשמי בריגס ואמרי שמכתבו חימם את ליבי הזקן. מעניין, ואיזה צעדים ינקטו מחר. זאת היא. כן, ובריגס יושבת לצידה. אתה תצדיע, אני אחייך. ואם תתנכר לנו? אז נביים התנגשות קטנה. מרכבתה תתהפך, ודודה מטילדה תצנח ישר לתוך זרועותיך. עכשיו היא רואה אותנו. בוקר טוב, דודה מטילדה. או, מיס קרול! חסל סדר הירושות, הסתכלה לי ישר לעיניים, בלי להניד אף אף. אל תדאג, יקירי, סופה להיכנע. אתה ציפור נפשה. ובריגס איננה מסוגלת לאפות לה ביסקוויטים כמוני. אבל ברגע זה אין בכיסי 5 לירות כדי לשלם לבעל המלון. ילד, מי בימינו משלם חשבונות? רודון ישמין והזקין. מאז שראיתי אותו לאחרונה, בריגס, הבחנת בחותמו האדום. הוא אוהב אותה, והיא אוהבת אותו, מיס קרולי. הם צעירים, הם מאושרים.
האין זה העיקר? איזה חלק בירושה הבטיחו לך אם תפייסי אותי? שוב דמעות? הקפטן הוא גיבור מלחמה. הוא יפאר ויהדר את השם קרול. עד כה רק הצליח לזהם אותו, להינשא למחנכת, לבת לוויה שכירה, כי זה מה שהיא, בת לוויה פשוטה כמוך, אם כי היא צעירה ממך וגם פיקחית ממך, ובכל זאת, איכשהו, חבל לי על רודון. ביום מן הימים היה יורש את כספי, ואפשר שרק ילדיו היו יורשים אותי. כי אינני נחפזת להסתלק מן העולם, בריקס, אפילו אם את נחפזת להיפטר ממני. או, מטילדה, איך את מדברת על הרבלה שלך? והמתחתה של מטילדה נמצאות אי אלו הפתעות בשביל מוקירי זכרה, רבלה יקירתי. כן, אל תבקי עכשיו, תבקי אחר כך. עכשיו רוצי לנוטריון שלי ואמרי לו שברצוני להיפגש איתו עוד היום. ייתכן שאשנה סעיף זה או אחר בצוואתי. עד שדודה מטילדה תקרא בטיימס שהיה זה קפטן רודון קרולי שתפס את הנמר הקורסיקאי בזנבו. אך רודון, האין זה מזל שנפוליון בחר לעצמו דווקא בשעה הזאת כדי להימלט מאלבה? ומה אני אומרת תמיד? ויב לאמפרר! ויב בונפארט! כל העולם יודע כי נפוליון הובס בווטרלו. אך מי זוכר שבקי יצא משם כמנצחת? אך סיפור מופלא זה ברצוני לשמור לפרק הבא. זה היה הפרק הראשון בסדרה יריד ההבלים על פי הרומן של ויליאם ת'קרי. עיבד וביים מיכאל אוהד. השתתפו בקי חנה מרון, אמי בתיה ברק, ג'וס אבנר חזקיהו, ג'ורג' אריאל פורמן, סרפית קרולי אברהם בן יוסף, מטילדה אחותו זהרירה חריפאי, רודון בנו אילן דר, מיס פינקרטון אלישבע מיכאלי, מיס בריגס אסתר גרינברג. מספר יוסי גרבר. הפקה תמר הראל. ביצוע טכני שמואל רפאלי. בשבוע הבא הפרק השני בסדרה יריד ההבלים. בקי מנצחת בווטרלו. כאן להפעם, שיהיה לכם שבוע נעים ומוצלח מן הטכנאית שלנו ליטל שרף וממני רעיה אדמוני.